יום הולדת היום, יום הולדת לשירן. היום יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לשירן. חג לא שמח וזה לא קורה, יום הולדת לשירן. תגידו, שיר? דודה שלך, כן. השיר אנחנו ככה מבולגנים עם השיער. אני צריכה בגלל זה קפה שאמרת לי. איתה בדרך בדרך לתספורת. וקובי כבר יספר. אני גם כאילו הולך לעשות פן. אבל אמרנו זה חשוב למסור לך חשוב למסור לך מהארץ שאת בטח מתגעגעת אליה ואת מוזמנת לבוא לבקר ולבוא חזרה. שאנחנו אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד, שיהיה לך יום הולדת שמח, ואם את רוצה תחזרי גם עם חתן מיועד, אין בעיה, אנחנו נשמח לקבל אותו, ושיהיה לך אימוש שרי. כן, לא, תגיד לברכה, תגיד לשירה משהו. אני לא יודע. אתה לא יודע? אז אני אגיד לך. תגיד לי שירן. לא יודע. מה, יש לה יום הולדת, מה אתה רוצה לברך אותה? נו? הוא רוצה לברך אותך שהלשון תמיד תהיה בחוץ. מה זה אתה באמת בזה? אז תברך את שירן. תן לה ברכה. אני אברך לך. כן. שירן, ניסתי היקרה. היחידה. לא, תשמע. היחידה מהצד של אשתי. ושיהיה לך המון מזל טוב. אנחנו מאוד מאוד משרים שטוב לך וכיף לך, וכיף לו לדעת שהכל בסדר איתך, ואנחנו פה אוהבים אותך ומתגעגעים אלייך. אז תמשיכי ליהנות, לעשות חיים. מי יודע כמה זמן זה יהיה, תוכלי לעשות את זה פעם אחרת. אז עכשיו תמציא את הרגע, וכמו שגילי אומרת, יאללה, תביא איזה כיס כזה טוב שאוהב כדורסל אבל. ותחכי סירה, תראי מה יש לי. נו? נחמד. עכשיו אתם. ואיתי? תגיד לה, קצת טוב. פיתה טוב. שיהיה לך מזל טוב. יהיה לך מזל טוב. יופי, ובנאל? שיהיה לך חיים מאושרים, תוכלי לעוף כמו עפיפון. וואי! איזה יופי, חיים מאושרים ושתעופי כמו עפיפון, כל הכבוד. וכן!